הבן שונה מה זה? התמונות הללו של שוטרים אוחזים באלימות בועדי כדורגל מחוץ לאצטדיון בלומפילד אמש שתפו את קבוצות הוואטסאפ ואת הרשתות החברתיות ביממה האחרונה. הגיעו שני פרשים והתחילו לדרוס ולרמוס כל עוד שהיה בדרך שלהם. אחד השוטרים ניגש אליי במהירות, הוא אומר לי כזה... צילמת? צילמת, זהו, צילמת, במבט מאיים עם הרבה שנאה בעיניים. תוך שנייה, 5-10 שוטרים היו שם, התחילו לפרק אותי מכות, הרגשתי מכות כזה בכל הגוף. הייתה ברך על החזה שלי ויד שחנקה אותי, ואני צועק, רק צילמתי, לא עשיתי כלום, רק צילמתי. בסוף הם הפסיקו והלכתי משם הצידה והתפרקתי בבכי. במסגרת המהומות שאפשר לראות כאן, חברו של רועי, האוהד דור כפרי, ניסה לעזור לו, אך לדבריו גם הוא חטף מכות. ראיתי את הגרופים שמכים אותו, שמעתי את הפליז שלו נקרע מהמשיכות שלהם. בשלב הזה שוטר פשוט תפס אותי בגרון, הרחיק אותי כ-10 מטרים ליד מפקד הכוח. הצבעתי והראיתי לו, תראה, השוטר הזה חונק אותי, ואמר לי, הכל בסדר, תלך. ברוכים הבאים לבלומפילד. מועדי הפועל תל אביב נעצרו אמש שלא להיכנס לאצטדיון במהלך המשחק נגד הפועל באר שבע, בגלל עונש שספקו כי השתמשו באבוקות ובזיקוקים בדרבי האחרון. לדברי המשטרה, גם ההתנהגות שלהם אמש הייתה רחוקה מאוד מלהיות תמימה. בתגובה הרשמית שפורסמה הבוקר, נכתב כי המון פנה לעבר שאר השחקנים, תוך יידוי חפצים לעבר הסדרנים. כוח משטרה שהגיע להרחיק את המון נתקל במטח אבנים, בקבוקים וחפצים שונים. פרש משטרה נפגע מבקבוק בראשו. לפני פחות משלושה חודשים כבר חזינו במראות מטרידים ששוטרים שתוקפים את אוהדי הפועל תל אביב באצטדיון סמי עופר בחיפה. 4 שוטרים בעטו בי בבטן, בצלעות, ברגליים. מאותו רגע הייתי על הרצפה, סביבי עוד 7 שוטרים בנוסף אליו, בועטים לי בפנים ועושים תחרות מי בועט יותר חזק. עברו 79 ימים מאירועי סמי עופר כשפירקו אותנו מכות בפעם הקודמת. והשוטרים שצילמו אותם שם ויודעים מי הם ויש סרטונים שלהם, ומחש מתייחים את זה ונציגי ציבור מתעלמים מאיתנו, אז אנחנו נמשיך להשמיע את הקול שלנו עד שלא יתעלמו מאיתנו. זה בריונות אלימה בחסות החוק. וזה לא יעבור, אנחנו לא ניתן לזה שזה יעבור.